בקיטה ששנו, זכוי מהשם, זכרת לו חסד נערך, אהב הזכיר הסורך, הפוסיק שאנחנו אומרים את זה במערכת זכוי נשופס. הולו וקרוסו באוזן ישליים, לימה, קוי מהשם, זכרת לו חסד נערך, אהב הזכיר הסורך. לך תח אחי במדבר בארץ לזיר. מרא ולמיילך נרא לפריש. מדרך בני אדם המתחילים בעבור ידוס היזבוך שמוי. אדם שמתחיל לעבור את הקדוש ברוך הוא, אז בהתחלה הוא חושב שכל עבד טויבה שעושם, כל מצווה שעושם, כל עסק הטויבה שעושם, יועצה בזה, הוא עושה בזה חסד לבוא אלה שאוי ודוי סי. ותבוא נשלמה, לא אני, המצב היה ממש גרוע, ברוך השם. ומחזיק טוי ולעצמו, כאילו עושה חסד גוד למבוא אלה, חולילה. אבל כשבוע לבוא אלה סבוא אלה שליימס, אז הוא מייבן, אז הוא מתחיל להבין. באמש אין אבוי הסורך למאסוף. אבוי היסחו בבידוס עדיין כלום, כי לאין אוי זה כלל. כמה שאדם מכיר את אבוי, שכנס לתוך אבוי זה, זה רואה כמה שהוא רחוק, כבר לא התחיל שום דבר. השם תקוד יש... נורדים לך, מסכן אלמן, הסוגיות בנחנה, נקלייב. אבל בשביל לעבור את זה, קודם זה בתוך שלו לשמוע, בואו לשמוע. אתה מקיים את העולם, כל אתה עושה, אבל אחר כך, זה כמו המון ענק, נותנים לך שם לעמוד בחנייה שם, להכניס, להוציא. נו, זה שלך. ובשנייה זה צריכים מישהו כזה, הכי פשוט שיכול להיות, שמות שם ממשלת, סגור, פתוח, עצור, צע. כמו שהיה מלך, כמו שהיה אדם עומד בכביש, פעם זה היה כביש של שתי נתיבים, ישראל, היו צריכים לתקן את הכביש, סגור צד אחד, ושם בן אדם, ממשלת, והוא כל הזמן סובב את זה, היה פח. אז זה היה כתוב סע, ובצד השני היה כתוב עצור. וזה היה מסובב, סע, נו לפה, והשני סע עצור. ככה כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן הוא עמד ונהל. עד שהוא שם לב שהוא... אנשים עוצרים בשבילו. אז החליט, יבוא שוטה, אני גם אעשה לו עצרו. וזה הצליח, עצרו לו. אורא. אז אם ככה, אני אנסה גם עוד מעט שר המשטרה יבוא, אני גם אעצרו אותו. גם אעצרו, אז החליט, אני אעצרו את כל המדינה. בואו נעצרו את ראש הממשלה, ושמר, וזה גם עושה עצרו. זה דרך כך אדם נכנס לעבוד את השם, זה בטוח שהוא עושה פה הכל. ובמיילך היה בדיוק הפוך, ובמיילך היה בטוח שמגיע לו גהנם בכלל. לא חלם בכלל, שמגיע לו גן עדן. והיה בגן עדן עשה קרחץ, וכל כך טוב. בגהנם מי יודע כמה טוב יהיה בגן עדן, גם שם הוא לא האמין. אבל כשבוע לעבוד, בוא לערך השלימוס, אז הוא מייבן באמש, אין אבוי וצורך למעשו. להיסחו בבידוסו ידיים כלום. כאילו אין האויסה כלל, כאילו שלא עושה שום דבר. כך ינחשו בעינוב. ואין מצפ לטש למשחר. עכשיו, כפי שאמר, בהתחלה, אני לא מבקש שום שחר לעבוד את השם. למה? עבוד את השם אני לא מבקש שום שכר, כי זה עצמו שאני זוכה להיות עבוד את השם. זה השכר הכי טוב שיכול להיות.
שכר צריך להיות, כן, על חשבון רוצה לתת לי שכר, עד שהגשתי זה וחשבתי שאני אעשה פה משהו. ומתי שאדם מגיע לזה, אין המצפה לתשלים שום שכר. מחנו שלפי אבינוסו ודעת אין מגיע לכלל למועצה נפשי לאבידוסו יסבור שמו כדבר הפקר. כמו שהספסמס אומר שכל התקיע שויפה זה בעצם אדם הוא מדבר. אם אתה מפשיט את הדיבור, לא נשאר מזה יותר מקול, שזה קול שויפה. הקול השויפה עצמו מאיפה זה בא מההבל. זאת אומרת, מההבל זה להב, עד הקול ינקו, עד שאתה מתחבר בחזר, אני אחד עם הרבוין שלו. אז במילא, אני השם לא ישניסי, חבור שאומר, הרבוין שלו רוצה שתמיד, שהרבוין שלו רוצה להאמין בהרבוין שלו, הרבוין שלו רוצה, את כל השויפים ובנים שלהם בכלל לא קיים. זה אם לקחו אותי בתור צינור, כמו שחולכים באלת אזרחים שם, מחפשים איזה צינור ישן, ומשתמשים איתו בצינור הזה, הכל עובד, הכל לא יותר מזה. איזה מייל רבוש שזו כפייזו, זה הצינה נשמע לי, הצינה השמוציג הצינה. זה מייל אז בכלל, המסות שלו בכלל, שקדוש ברוך הוא זיכה אותו, שיכול ללכת דרכו. אמרנו, זה נקרא יוין טריל, יהיה לכם. טריל יש לו שתי פירושים, טריל זה שברון, אדם נשבע. יש אנשים שמסתובבים שבורים, ושיינית לא מסתכלים עליהם, לא צריכים להתייחס אליהם, זורקים אותו מהקהילות, ובכלל שמעת, מיד כולם שומעים, כולם מדברים. אבל טריל דפוך זין, ידידס, טריו זה ארו וארו שולים ורייס, טריו זה רייס. איך אני יכול לבוא להיות אחד עם כולם? זה רק כדי הפשוט שאדם יודע שהוא עצמו חלק לקיים ממעל. ואמרתי מלבין ואומר, וישלח יהידו, הסגידי או איזם, ביד ראיהו הוא עד דילו מי. מי היה החבר שלו, חיל? זה אומר שהלבין אומר, שמעניין, שמעניין ידה ותומה, איך ששולח הסגידי ואיזנו על ידי חיל ראיהו. נו, השם נשמור שהציל וסדם יהיה לו כזה מצב, ועוד זה, והיה עושה שתיקה, אף אחד לא ידע מי יש חבר כזה שיכול להגיד לו בדיוק מה היה ואיך לסדר את העניין ושלא יעשה ממני. צימז, ושלא יפסם את זה, ושיתאפק, כמו שמעלה קודם, שתיקה. אז מישהו שאל קודם, למה שלוש פעמים שתיקה? זה לא זה, זה סיפור עסיסי, זה שתיקה אחד, אחר כך צריך עוד שתיקה, ועוד שתיקה. כמה ששותקים, עוד יש, מאה שנה אחרי זה, עוד יש מלחמה לשתוק. תגיד, מה היה, מי היה, מה היה? אני במקום שלי, שאני שומע ככה הרבה דברים, יש לזה כל רגע. ואם כזה נכשלים, אנשים ככה עושים מניפולציות עד שאתה קולט שם, תציג לך מידע. ואיך ששלח את הגדיר, איזם עדי חיר, יש ללמד מזה. מהו ידיד נאמן? מה זה נקרא ידיד נאמן? יהידה סיפר לו את כל העבירה הגדולה שעשה. החידוש היה עוד יותר, אחרי שסיפר לו, נשאר חירו ליהידה ידיד נמם, ולא ירד ערכוי בעיניו, אפילו בקיהו זה. נו, ידיד עוד אפשר לחזות, אבל מתחיל לתת לו חיזוק. החירו היה תלמיד שלו, עוד הסתכל על הרבי שלו, לא פחות מה שהוא הסתכל עליו קודם, לא ירד ערכוי ואינו אפילו בקיר זה. יש כאלה אנשים היום שהשם ישמו, צריכים התלמידים שלהם ללחם שאני עוזר להם, ללחם שאין כזה לא ירד ערכוי ואינו. ובוש היה אומר, הכל זה, זה קורה, הקדוש ברוך לקח לכם, לקח לו את הדעת באותו רגע, בשביל להעלות את כאלה אנשים שנמצאים במקום הזה, ולא בשביל לעזור לאחרים. כמובן שזה כל העבוד הגדול שמעת, מי שלח לי את השם מפליד מה שלח לי, שצ'יקו שם אמר בבית שמש,
יש אדם שאף פעם לא נפל, זה לומר כבר הפיוט בפרש כסיסו, זה אף פעם לא הגיע לשורש שלו. יש אנשים שעלה להם מחשבות כל מיני דברים, ברגע האחרון הקדוש ברוך יזה שלא לא נפל. אבל המדרג הכי גדולה הוא שהשם ישמור שעלה לו מחשבה. והוא נפל, אבל לא נשבר. זה בן אדם יכול להגיע לדרגה הכי גדולה, שהוא ניצל את התאום, מרטן שאול שבא תלכו. משתמש גם ממעמך עם כסיך להשם, גם את המקומות הנמוכים האלו, יוכל לחיות עם קשר בוינן של השם ישמור. זאת אומרת, הכירו, הבין שמיד הגיע לשם, זאת אומרת, הקדוש ברוך נתן לזה, נתן לו את הכוחות, רוצה למענף אותו, איזשהו מקום שלא יכול להגיב, כשאומרים שכל משיח יצא מזה. כמובן, זה דבר מאוד עדין, אבל אדם צריך לדעת, לפני כן צריך לשמר, ולא להגיע לכאלה מקומות, אבל השם ישמור שהגיע לשם, הוא צריך לקח שוב צבלוך מבין, אז לא עשית שום דבר. איך אדם יכול לחיות את זה, זה נקרא טריו. טריו זה נקרא, אני בן אדם שבוע לבד. ואילו טריו, אני יכול להתחבר לכל אחד. טריו, אפילו שיש בן אדם שהוא שבוע, טריו זה לא שנשארי, אז אתה יכול להתחבר. איזה סוג חברות? לילד ערכו בעינו ואפילו בכי הוא זה. זה הפחד שנעבוד. אנחנו נחזור בחזרה פעולה. אבל מיילך שהתחלנו זכן לו חסד נאורך, זה אחד שמתחבר, שחי, ששום דבר לא מגיע לו, יכול להתחבר לכל אחד. מיילה מיוון זכרתי לו, חריץ אלוהימה, מה זה זכרתי לו, חריץ אלוהימה רוצה להגיד, שהשם יזבורכי, קדוש ברוכי, דוי ורחמוב, הגדולים, זויכה לאודם, גם המעשם שעושו בנר ישראל, גם זה שאם הגעת בסוף לתכלס, אז גם מה שלא ידעתם מה זה עבוד את השם, חשבת שעושה טוב לקודש ברוך לי, גם את זה מכניסים לך, אף פי שכבר, אף פי שעשו ושעושו חסד עם עבוד, אף פי כן הוא מקבל ממנו, זה נקרא, וזכרתי לו חסד נראה, אהב את כלי לסורך, אהב הקלוילס, קלוימה, אחרי שתיקנת את עצמך, לך תכחי במדבר, שאתה כבר עובד איתי כאילו במדבר וזה נקרא, מדבר זה נקרא שבהפק במסירת נפש אתה לא מגיש שום דבר ולא מגיע לך כלום, עם כל זה, אז כל זה אני זוכר לך שגם את התחלה הקדוש ברוך הוא ישראל, משה פאלפון, צנע פאל, יונטן, חדוס השם, היא מועיזכם, החוזק הכי חזק זה חדוס השם שאדם שמח עם הקדוש ברוך הוא, אומרים שדוד וטולנה מחלס לשיר ופתאום יצא מהשיר, שזה מה קרה, היה כולו כועס, הרי שכולם באו לפה בשביל פרנסה, זה בשביל כבוד, זה אחד, זה ביוד, מה זה? אנחנו בשביל זה, הרששון הצפחן ככלוב מהר רב, כל הרששון הזה רק בשביל כוונה אחת, בשביל שנחיה עם הבן שלו, למפה פתאום, כל אחד חושב על עצמו, אחרי חצי שעה הוא יצא עוד פעם. הוא אמר, הוא חשב על זה, עכשיו הוא החליט שהיות שהעין עמם, הגויים, יש להם, הגויים יש להם, יש להם עין סורים שמתקשרים עליהם. כל מה שהם צריכים הולכים ישר לעין סורים. כלל ישראל אין להם אף אחד, ויש את השונה, דרך את השונה. כלל ישראל יש רק את הרבוין שלהם, שזה ראש שלהם, שניה לראש, ראש הנקרא שמחל להתחבר כל הרבוין שלהם. אז נכון, הרבוין שלהם לא חושבים עליך, חושבים על עצמם. אבל זה שחושבים על עצמם ומבקשים את זה ממך, לא ממישהו אחר, זה גם מליך שאנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יעזור, שנוכל באמת להמליך את הקדוש ברוך הוא, ולא עם מקולה שנשום הבאפה. השם הולכי יישום, מלך לא רק בשביל עכשיו, רק שזה באמת יהיה זכרת לחסד נהיה לאורך.
שגם הממלוך הזה שאנחנו ממלוכים את הקדוש ברוך הוא עכשיו, שגם זה ייחשב אחר כך לחסד. למה? כי הקדוש ברוך הוא יביא אותם ככה שנוכל לחיות איתו בלי להבין, בלי להשיג. da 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 la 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 v'chol ma'aminim she'ilech v'adayhi ha'mamlech melochem v'lo yamelicho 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 v'chol ma'aminim she'ilech v'adayhi ha'mamlech melochem v'lo yamelicho. אפילו יונתן
הליסטינג תומד, כל התפילס יסקבל לרחמם ולרוצן, עוד בית נגיד שיר, גזין ציון עלי בגדיון, אחרי סמכן, גזין תאי דיוך ומאז גיס נעל ומגיסים. מה, אתה מכן לזינו ולרדנס? חרף מעט שמנוך, חרף מעט שמנוך, שבס נורך, אף שלך זעם עם גגד. גיבר רוח עד החל. שבס נורך? לא, לא מורך, באמת השם. שבס נורך. I'm still off at zwei Wochen, I'm still off. I'm still off, I'm still off, I'm still off. I'm still off, I'm still off, I'm still off.